Vagvura. Yuzu. Yesiat Mitzrayim. וכן הוא אומר, ויראו את היד הגדולה. אז אנחנו מדברים כאן על מידותיו של הקדוש ברוך הוא, הגדולה והגבורה והתפארת נצח והעוד, שבהן הוא מנהיג את עולמו ומתגלה בעולמו וכדרגם של חז"ל הם לא נותנים הגדרות מופשטות אלא דוגמאות. דוגמאות הכי מייצגות לעומת הגדולה שהיא הצטיירות הכללית, הצטיירות, תיאור של כל המעשה אשר עשה אלוהים. הגדולה היא כללית, מקיפה הכל, כל העולם, כל העולמים. מה גדלו מעשיך השם, גדול מאוד, מעשה בראשית, עולמות אדירים אינסופיים. תבוא הגבורה להודיע שעם כל הכללות של הגדולה הזאת יש השגחה מפורטת. הפרט, הקדוש ברוך הוא אוהב את עמו ישראל וכל אחד מישראל, הוא אוהב את כל האדם בצלם אלוקים ו עם ישראל. זה נקרא גבורה, כי זה התגברות על הקשיים, הבעיות, המכשולים שבכל מקרה פרטי. אתה מורה, אתה אוהב את כל הכיתה, אבל הילד הזה הוא בעייתי, הוא זקוק ליחס מיוחד, להתאמצות מיוחדת, להתגברות מיוחדת על המכשולים שעומדים בדרך. לכן זה נקרא גבורה. כמו שאדם שואל אותו, אתה עושה את זה בכללי. זה יפה מאוד. זה אומר יש לו בעיקרון, בכללי. זאת אומרת שיש לו מבט כללי, בריא, טוב. אבל כשהוא נתקל בקושי, הוא מתקבל. אז הוא רק עושה בכללי. אתה חייל נאמן? נאמן, בכללי. אבל אם יש איזה אויב, אני בורח. אז זה רגיל. הגדולה היא לא שווה בלי הגבורה. וכמובן, הגבורה היא לא שווה בלי הגדולה. בלי ההיקף הגדול, האמיתי. יש השגחה מפורטת. מורך, אתה עד נגח, שהכל נגח. ריבונו שלם הוא דואג ופותר את הבעיות של כל אחד, כל אדם, אפילו כל בעל החיים.
אם הוא במצוקה. שכל פרט ופרט בפני עצמו מוצא מקום בערכו המיוחד. בעולמו של הקדוש ברוך הוא, כל אחד הוא מיוחד. בשבילי נברא העולם. אין לך תחלופה. אם הייתה תחלופה, לא היה השם בורא שניים. אתה יחיד ומיוחד עם תכונות הנפש שלך, עם היצרים הטובים, עם היצרים הרעים, אתה מיוחד. כמובן, זה מסלק אוטומטית כל קינה. למה אני לא כמוהו? כי אתה לא כמוהו. למה יש לו כסף ואין כסף, למה יש לו אישה ואין לו אישה, למה יש לו ילדים ואין לי ילדים, ולמה הילדים שלי אחד הרג את השני כמו קין, ואחד ישמעאל ואחד עשיו. כי הבעיה הזאת בעולם היא צריכה להופיע. אז למה דווקא אני קיבלתי? שאלה טובה. המפקד, למה אני שומר פה שקר ולא שם? מישהו צריך לשמור. יבוא אליהם. למה דווקא אני? לאו דווקא אתה. אתה רוצה תחליף מישהו אחר. אבל בחיים לא תמיד אפשר לחיות. למה לחבר שלי יש אישה ולי אין? לא יודע, תחליף. זה לא יודע. וכל אחד הוא לא מופקר. על ידי ריבונו שלנו. הכל מכוון עד הפרט הכי קטן. כל כך הרבה אנשים, מיליארדים, כן. זה גבורה, זה. זה השגחה פרטית, שכל פרט ופרט בפני עצמו מוצא מקום בערכו המיוחד. כל אחד יש לו ערך, ומה שאני עושה בעולם אף אחד לא יכול לעשות, כי אף אחד אין לו אותו ערב של נתונים, של מצבים, של יצרים, של יכולות. זו הפעם הראשונה במזרח התיכון שאני מופיע, ובכל העולם ובכל ההוויה. ואם אתה לא תעשה, אז השם ימצא מישהו אחר? לא. תצטרך לחזור ולעשות. אז זה מעצבן, לא. ניתן לך מועד בית. אולי במקום לתת לי מועד בית תשנה את הבחינות? לא. ניתן לך מועד בית, ורק על פי הגבורה הגוברת מכוח הגדולה הכללית הרחבה עד אין קץ. הגבורה היא יונקת מהגדולה. הגדולה היא כללית ורחבה עד אין סוף. ובתוך זה, כל אחד ואחד, כל פרט מתוך הכלל. כלל של בני אדם, ואתה בן אדם כזה. כלל היצורים החיים, ואתה יצור כזה. כלל הדורות, אלפי אלפי שנים, ואתה בדור הזה, בשנה הזאת. Right?
הוא הרכב מיוחד של אין סוף נתונים כלליים, קומבינציה חדשה, להשפיע שלמות, להשלים את כל דבר פרטי על פי צביונו המיוחד אלו. השם מסדר לכל אחד את הנתונים הנצרכים כדי שיוכל להשלים את עצמו על פי צביונו המיוחד. כמובן, מה זה להשלים את עצמו? זה לא כסף וזהב וסיגיות וכבוד ומעמד וקריירה. ברור. זה לעשות את הישר והטוב. כל אחד יש לו גוון אחר של ישר וטוב. כי כמו שאומר במסילת ישרים, בסיום, אחרי החסידות, יש חסידות של לומד תורה כל היום. יש חסידות של סוחר, יש חסידות של פועל. הוא אומר לא שהחסידות משתנה, אבל צורת ביטוי החסידות משתנה. ולכן ריבונו של עולם מתפרד כל דבר להיות לו מקום וערב מפני עצמו. זה לא דייסה. הקדוש ברוך הוא מפלס נתיבים שכל דבר פרטי, כל אדם, כל עם יימצא בנתונים המיוחדים לו, המתאימים לו, כדי שהוא אוכל לצאת מן הכוח לפועל. וזאת הגבורה היא המניעה להציב גבולות עמים. למה יש הרבה עמים? למה שלא נהיה כולנו משפחה אחת? כי כל עם יש לו אופי מיוחד, כישרונות מיוחדים, כישלונות מיוחדים. בני אדם הם שונים, אז הקדוש ברוך הוא מסדר שכל האנשים בעלי אופי א' הם יהיו עם א', אופי ב' עם ב'. לכן הוא הציב גבולות עמים. אמנם זה מסופר בתורה שזה בא כתוצאה מדור המבול, לדור הפלגן. בלל לשונם וזה, כי זה לא טוב. תשובה, זה טוב. אבל זה בא בצורה לא טובה. כי בסוף התורה כתוב יצא גבולות עמים, שזה האידאל. אז יש לפעמים דבר טוב, אבל לצערנו הוא בא דרך צער. אם תיקר את המזוודה ותעלה לארץ, זה טוב, כי אתה מאוהב. אם תיקר את המזוודה ותברח לארץ בגלל פוגרום, זה גם טוב, אבל זה בא דרך צער. עלית לארץ בגלל הפוגרום, אז אין מצוות ישועה, יש מצוות ישועה. אבל לצערנו, הוא קיים אותה בדרך של צער. אותו דבר פה, המין האנושי חייב להתפלג להם. אבל זה בדרך צער. אז רגע, יהיו תמיד עמים ותמיד עמים. אז כל הזמן יהיו מלחמות, לא. יהיו עמים,
אבל יהיו ידידים. אז אולי עדיף שיהיה עם אחד. אז יהיו מלחמות אזרחים. יותר גרוע. איך קוראים לזה? כפר גלובלי. שמוחק את הייחוד של כל עם. את התרבות של כל עם. את האופי של כל עם. אמריקניזציה. פן אמריקה. כולם יהפכו לאמריקאים. תרבות אמריקה זורמת, שוטפת את כל העם. לא. תן לכל עם להיות משהו. עם התכונות שלו, המעלות שלו, התרבות שלו. גם בארץ. אשכנזי זה, אשכנזיציה. אתה הבנת? כולם יהיו אשכנזים. לא. לא צריך שכולם יהיו אשכנזים. חלק יהיו אשכנזים, חלק יהיו ספרדים, חלק יהיו תימנים, יותר. אז לפני כמה שנים משרד החינוך עשה תשובה. אנחנו חייבים על נס, להרים על נס, גם את תרבות ספרד. תוררתם קצת באיחור, אבל יותר טוב לקרוא. אז אתם מוכנים להסביר לי מה זה תרבות ספרד. כן, זה מימונה, מופלטה. אתם רוצים לדעת מה זה תרבות ספרד? כן. ריף, אוקיי? רמב"ן, שולחן ערוך. זה תרבות ספרד. רשב"א, רבי יהודה הלוי. רוצים עוד? זה תרבות ספרד. מזון לא בריא, כבד, נראה. כל קבוצה להיות מה שרוצה. ואחד מדבר חטא עין, עושים ממנו צחוק. לא, צחוק, צחוק. הוא לא יתקבל ברדיו, בתור שדר, אם הוא אומר חטא עין. ומלא טופס, הבהרה לא תקנית. העברה לא תקנה. מעניין. אבל האקדמיה ללשון אמרה שזה תקני. אמרו לי שהיא גם חזרה בה. פעם היא אמרה שוו צריך לומר וו. כי וו זה לא בית. וו. לא, כבר לא חייב. יש יוונים, פילוסופים, ידוע, סטואים, שהם ישבו תחת שער, ביוונית סטואה. בעברית, במשנה, סתיו, אבל לא כתוב סתיו, כתוב סטואה. כן, אתה צריך לומר את הקמץ או, ואת הוו, וואו, סטור, סטור. זה העברה תימנית. אבל אם אתה לא תימני, אתה לא חייב להתאבד. יש הוכחות גם לאשכנזים, גם לספרדים, וקושיות גם לתימנים, גם לספרדים. אז איך נדע מה לדבר? עכשיו המשיח, נקשיב איך הוא מדבר.
ואז נדע אם הוא המשיח או לא. אז אפילו בתוך עם ישראל יש שבטים, והשבטים יחזו יחזקאל בסוף, שבט תל אביבי, שבט ירושלמי, שבט יוש, שבט גליל, שבט נגב, שבטים. חלוקת הארץ זה שבטים, רואים ביחזקאל אחרת, שזה פסים פסים. כרגע כתוב בספר אורות, שכחת השבטים. כך השם גזר, אף אחד לא יודע מזה שבט. למה? רק זה חסר לנו. אין לנו מספיק מריבות. כי זה ימני, זה שמאלני, זה אשכנזי, לא יודע. אתה משבט ראובן. אני זוכר מה עשית לסבא שלי יוסף. רק זה חסר לנו. אז הקדוש ברוך הוא עשה חסד. אף אחד לא יודע איזה שבט. הרמב"ם אומר, מלכות מלכים פרק י"ב, יבוא המשיח בשלב מסוים, יבוא כל אחד. זבולון, כל אחד, המשיח ברוח הקודש, יגיד כל אחד איזה שבט. בינתיים, כלל ישראל. טוב, נרז. אז הקדוש ברוך הוא הציב גבולות עמים, להבדיל גוי מגוי. ולהוציא גוי מקרב גוי. ראית כדבר הזה היה, הוציא גוי היינו בתוך מצרים. ויצאנו מצרים, והפכנו לעם. זה דבר שאין לו שחר. לא היה. בהיסטוריה האנושית. אבל אנחנו לא יכולים לחיות שם. אבל הנה, עובדה, חיינו 2000 שנה בתוך הגויים. מתוך החמצן שנשמנו פה בארץ ושמרנו בריאות, החזקנו מעמד. נגמר החמצן. זה כבר סכנת גופות, סכנת נפשות, סכנת נשמות הגויים. נגמר החמצן. הקדוש ברוך הוא הוציא גוי מקרב גוי. זה גבורה עצומה. ועשה ממנו גוי חדש. הוא להוציא גוי מקרב גוי, להפלות בין ישראל עמים. כתוב במקור, והפליתי אפליה. למען יוכל כל עם למצוא ערכו הפרטי על פי כישרונותיו המיוחדים שבגבורתו הפרטית. כתוב. ושבתי שבות בני עמון, ושבתי שבות. גם עמים אחרים שבות. גם עמים אחרים. מותר לכל עם להיות הוא בעצמו. ולא בלול פעם אחר. אז היו לפני 100 שנה הרבה תנועות לאומיות. אנחנו לא רוצים להיות משועבדים לעם אחר, ואנחנו רוצים להיות עצמנו. וכמובן, זה גם הפיח גבורה אצלנו, להיות לאומיים. וזאת התכונה באה להיעשות על ידי יציאת מצרים. יציאת מצרים מבליטה מאוד את התכונה הזאת. אנחנו עם לבדד ישכון, אנחנו עם מיוחד. שהוא רומה מעלת ישראל בתור עם לבדד, מושגח במספר ומניין
בפרטה. שישים ריבו. יצאנו ממצרים בניסים ונפלאות למען יהיה למופת. העם הזה הוא מיוחד. מה זה, אתה גזעני? לא. לא גזעני במובן האנושי, שמותר לעם אחד להשתלט על עם אחר ולדכא אותו ולשלוח אותו למחנות השמדה. אלא גזעני במובן הזה שאנחנו מיוחדים, אנחנו חייבים להביא ברכה. ונברכו בך כל משפחות האדמה. במובן הזה אנחנו גזענים. למען יהיה למופת השבירת הסגולה בדרך ישרה לכל עם ועם, על פי דרכו. אנחנו לא מקרינים על העמים האחרים שיהיו חיקוי שלנו, לא. אנחנו מקרינים על כל עם ועם, שכמו שאנחנו טובים וישרים, הם יהיו טובים וישרים, אבל כל אחד לפי דרכו. זה ההבדל, הוא מסביר בהקדמה אליה, בין לימוד וחיקוי. ילד קטן, חיקוי כופי. אבא שלו מניח תפילין, אז הוא לוקח סרט מידה מניח. זה חיקוי כופי. אלא אני רואה, הנה האדם הזה, הוא סוחר, והוא ישר. גם אני ישר. אני לא סוחר, אני פועל. אני ישר, בתור פועל. נלחוץ שכירות לרמב״ם, בסיום. מוסר עבודה, יעקב אמין. גנובתי יום, גנובתי לילה, תדר שינה, שנת עיניי. אז אני לא, זה לא חיקוי, זה נקרא לימוד. לימוד הכוונה, אני לוקח משהו טוב של חבר, ומתאים אותו לחיים שלי טוב. אני אהיה טוב בתור רווק, תמתי מנשוי הזה, אני לא נשוי. מה הוא מנשק את אשתו? אני אנשק את אשתי, אבל אני אך אישה, לא מצטרך לחכות. לא, כל אחד, זה לא נקרא, לא צריך לחכות. צריך ללמוד. צריך לחכות את השם. ברכת בברכה. מה הוא מוליד? אני הוליד. אתה רוצה להיות מיילד? מה הוא הורג? אני הורג. די, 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 די. רגע, רגע. זה חיקוי כופי. אלא, חיקוי מצבך. כל עם לפי מצבו. וכדי להצטרף יחד גם כן עבודת הכלל כולו, כל ברוך. הכלל כולו, כל ברוך בצלם אלוקים. עבודת השם של כל האדם. כל עם לפי עניינו. אז, בהבנה כזאת, יראה יד השם, הדעת המחולקת לצבאות, ויראו ישראל את היד הגדולה. יש לך יד, ויש לך אצבעות, וכל אצבע מתפקדת בצורה אחרת. אם אין לך חמש אצבעות זהות, אתה לא יכול לעשות כלום. הבוהן הוא ממול. יש בעלי חיים, אין להם בוהן ממול. אז הרי מסתדרים. מסתדרים. הציפורים הטורפים יש להם בוהן ממול. יכול לתפוס. אז יש לי אצבעות מחולקות, וכל אצבע פועלת בצורה אחרת. וכל אצבעות יחד, זה עושה משהו שונה. זה מיוחד, בולט עם המוהם, אבל גם האחר.
כי זה הזמנו בהתחלה, בעיקרון הכל טוב. כשאתה מגיע ליישום בפועל במציאות, במקרים, במקרה זה, במקרה זה, אתה נתקל בקשיים. מה זה אתה צריך? אתה מורה בכיתה, כן, זה מצווה גדולה להיות מורה, אידיאל גדול, טוב, טוב, טוב. עכשיו אתה נתקל בתלמיד הזה, שהוא לא מבין, הוא לא שומע, הוא לא מקשיב. יש לו מצוקה בבית, אתה צריך התגברות גדולה מאוד כדי לקחת את האידיאל הגדול ולהכניס לילד הקטן הזה. אחרי זה נקרא גבורה. הקדוש ברוך הוא גיבור בגלל שהקדוש ברוך הוא יש לו תוכנית כללית, אבל כשיש דברים בדרך שמפריעים, שום דבר לא מפריע לו, הוא ממשיך. והוא לא אומר, ניסיתי, לא הלך. זה מה שאיתנו המרגלים. הקדוש ברוך הוא לא יצליח. לא נעשה אחר בושה, הקדוש ברוך הוא לא. חזק הוא ממנו הוא. סתור בן מיכאל. חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא מח, הוא חלש. הנצרות, האל בחר בעם ישראל, אבל לא הצליח. לא תמיד מצליחים. אז הוא החליט בעם אחר. הוא חלש. הוא לא גיבור. האל נתן תורה לפי הנוצרים, אבל האנשים לא מקיימים תורה. פתרון? התורה בוטלה. ניסה, לא הלך. התקפל. אבל זה לא מכובד. מה הוא עושה יפני כשהוא נכשל במשימה? לוקח סכין, הרקירי. אותו דבר. האל הנוצרי, הבן, לא הלך במשימה, עקד את עצמו על הצלב. לא עקדת יצחק, עקדת האל. כי האל נכשל. הוא רצה שנקיים מצוות, ולא מקיימים. אז הוא אל חלש. ואנחנו אומרים, האל הגדול הגיבור. לא מקיימים מצוות. לא? תבוא פה לישיבה, תראה. אם לא מקיימים מצוות. תראה כמה יש יהודים פה בארץ שמקיימים מצוות. גם החילונים מקיימים מצוות. ובסוף כולם נקיים כל המצוות. הוא חזק. אז יש להם אל חלש. כמו שסיפרתי פעם, שקוקה קולה עשו פרסומת, שראו אותו האיש על הצלב, עם הראש שמות מסכן, בקבוק קוקה קולה, זה היה מחזק אותו. כמובן, היה נגדם סקנדל, משפט וזה. הוא אל חלש. ואנחנו אומרים, האל הוא גיבור. הוא לא נעצר על ידי שום קושי. תגיד, איזה מובן מאליו. אצלנו זה מובן מאליו. באלילות זה לא מובן מאליו. באלילות האלים, הם לא מצליחים לעשות כל מה שהם רוצים. אז הם מתוסכלים, הם מוצבנים, הם לא יודע מה, הם מוגבלים, יש הרבה אלים וכל אחד מפריע אחד לשני, וכן הלאה, אז יש מלחמות בין האלים, הם לא גיבורים. אז אתה עובד עבודה זרה בתנקוד. האל הזה הוא טוב בזה. אבל האל השני מפריע. אז תהיה שיוסנם, לא, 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 לא. יש לך רק פתק אחד.
אז אתה לא יודע מה לעשות. מי אומר שזה היה הכי טוב? איי, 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 אז יש הרבה אלים. אז אם יש הרבה אלים, כל אל הוא חלש. כי כל אל הוא חזק בתחום מסוים. זה הוכחה של הרמב״ם, שהשם אחד. אם היו שניים, הם שונים. כל אחד, יש פה משהו. אז השני, אין לו, אז הוא חלש. כן. מה? לתת לכל אחד, הוא נותן בצורה אחרת. אז הוא נותן ירקות, אז הוא נותן פירות, זן מקרני רעמים. אז זה גבורה? זה גבורה בגלל שכל אחד נותן לו אחר. התינוק, הוא נותן לו חלב, הילד ככה, המן, המן היה לו טעם אחר, לכל אחד, זה הגבורה. השאלה למה אתה מתפלל הגדול? כי הוא נותן לכולם. אחר כך כל אחד נותן לו בצורה אחרת, זה נקרא גיבור. יש מטבח גדול בשביל כל העיר. אחר כך במטבח יש מחלקות ומחלקות. זה לתינוקות, זה לילדים, זה לחולי סכרת, זה לחולי... זה לסכנים, זה לצעירים. יש לו וירוס בבטן, יש לו בטן בווירוס. זה גבורה. כל אחד, מה שאומר, לא, לא, זה הכשר של הרב הזה, זה הכשר של הרב הזה, זה הכשר של הרב הזה. פעם הייתי באיזה חתונה, אז היה, הסתכלתי, היו שוקיים, אז הסתכלתי, אז היא אומר, הבן אדם, זה שוקיים של הרב מחפוד. אחד על ידי אומר, אני לא קניבל. בטבע היו הרבה זמן ונוח היה מזין כל אחד מה שהוא צריך, לא שם איזה סיר ענק, תסתדרו. טוב, זה גיבור. אז היד מחולקת לצבאות שכולם פועלות, כל אחד מהנה, לשימושה מיוחד לה, כל אצבע פועלת בצורה אחרת. אני מראה בספר תורה באצבע, באמה, בחלום בזרת, קמיצה, עושה סוגר שלוש אצבעות, כל דבר, ובמיוחד בפסנתר, צריך אדם דבר. כל אצבע מנגן את דבר אחר. מכל האצבעות האלה, יוצאות. סימפוניה נפלאה, גדר. תראה שמך מעשה אצבעותיך. עשר אצבעות. וכל עולה אל מקום אחד ומטרה אחת. האצבעות הן מתואמות יחד. כלל של דבר. אם היו הפרטים נבלעים ואין הכרה של השתלמות רחבה כל אחד בפני עצמו כי מצורפים היו אל תחתית הכלל, היה אומנם גדולה, אבל לא גבוהה. דייסה, כולם אותו דבר. חינוך אחיד. כל הישיבה, אמר טוב, אמר נוער, קדימה צד, אייס צווי, אייס. זה לא ככה ישיבה. באוניברסיטה אולי זה ככה. כולם צריכים להיות אותו דבר כדי להיבחר. ישיבה זה לא ככה. כל אחד לא מבין. מה שהוא רוצה. איך שהוא רוצה. אין בחינות. אין מעקב. אין תוכנית.
אז כמובן יש א', ב', ג', ד', כדי לקבל הברכה. אבל ככל שהוא גדל, פחות השיעור מטביע את כותבו. והוא מפלס לעצמו דרך של לימוד תורה. כל תלמיד מפלס לו. ככה זה בני ישיבה. כל אחד עושה מה שהוא רוצה. קוראים לזה אנרכיזם. אבל אנרכיזם לא רואה איזה בלגן. בלגן, יש אנשים חסרי בגרות ורצינות ומוסריות. אם לא, כל אחד עושה מה שהוא רוצה. ככה זה בני ישיבה. ובית מדרש קל וחומר. בית מדרש, באים אליהם לכנסת, שהם לומדים. אין רע, אין ראש ישיבה, אין רע, אין רע. ונסתרים. אז זה לא שלוקחים את הפרט, בוללים אותו בכלל. מה שנקרא במדינות הקומוניסטיות, חינוך מחדש. בכפייה ובאכזריות. תן לכל אחד להיות מה שהוא רוצה. אם השם היה עושה את כולם אחד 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 אחד, אותו דבר, היה אומנם גדולה, אבל לא גבורה. עם חלישות חלילה, נראה בפרטים, שאינם מגיעים לתעודה התכליתית הראויה, למידתם הפרטית. אדוני המורה, אתה מצליח בכיתה? כן, בכללי. טוב, היה מישור, אומר, 20 תלמידים ו-15, וחמישה נשרו, אז הוא לא גיבור. אבל כאשר נתגלה במין האנושי התגלות יקרית, פרט הפרטית, על ידי חילוקם מעם, אתה רואה ש... יש ברוך הוא. הבדיל עם מעם, אז אתה רואה שיש עוד גבורה. והוקרה פרטית לכל אחד בפני עצמו, כל העם וכל יחיד וכל אדם, כל נפש אחת מישראל, כל עולם מלא, כל המציל אחת נפש אחת מישראל, כי נסירה מלא. בשבילי נברא העולם. אתה לא חושב שזה קצת גאווה? לא. כי אני גם אומר בשבילי העולם, בשבילך, בשבילך, בשבילך. זה אמרו, קורא לזה מקום אחר, גדלות אנדבטנית. כל אחד בשביל נברא עולם. כל אחד הוא עולם מלא. כל פרט. קל וחומר כל עם. הוכר יד השם. וגבורתו. מלך גוי, באמת מרפת לו. יוצא למלחמה, נהרגו לו חיילים, מרפת לו. נשארו לו מספיק. לא נשארו מספיק, עוד גיוס. כמובן, אם יהרג לו 3/4 צבא, זה מעצבן, אבל בסך הכל, מה? נהרגו, מרפת לו. אבל דוד אמר, כל חייל שהיה נופל, הוא היה בוכה. הוא אומר, נו, מילא. עשו מבצע, נכנסה אוגדה שלמה, אלפי חיילים, נהרג אחד. נו, הישג גדול. בא אלוף לבקר את המשפחה, ובוכה. בוכה באמת. כי החייל הזה אין לו תחליף. וכך דוד המלך, שאהב כל אחד ואחד, ובכה על כל אחד ואחד שנפל. Thank you.
הגויים לא מבינים שיש השגחה פרטית, כי הם לומדים על הקדוש ברוך הוא מהמלך, והמלך אין לו השגחה פרטית. אז, עכשיו יש, נכון לזה, רווחה, אבל מלך ישראל אפילו רשע, יהורם, אומר אלישע לשונמית, יש לך בעיות, אפשר לדבר אל המלך אם את רוצה. כלומר המלך הוא היה עובד סוציאלי, לא עובד סוציאלי של כל האומה ולא של רוב הזמן, אבל לפעמים משהו נופל בין הכיסאות, אז זה נקרא לקרוא אל המלך. אדוני המלך, המערכות תקועות, תעזור לי. עוזר מלך רשע, אפילו הוא. עד כאן היום, ברוך השם.